אוקיי, אז שלום לכולם, מה קורה? כאן בן, וזו הסדרה היחידה שתהיה בעברית בערוץ שלי. אז כן, אז זה משחק שקוראים לו Game Dev טייקון. אולי אני אעשה מדריך גם איך להוריד אותו בחינם. זה משחק המלא. אז כן, כעיקרון אנחנו צריכים ליצור חברה שלפני חברה שמייצרת משחקים שהם כולם לפני 35 שנים, ובעצם להתפתח ולהשיג עוד מעריצים ולמכור יותר משחקים ובאמת להיות החברה הכי טובה שיש, ואנחנו גם נקבל ביקורות. אז כן, בואו נתחיל. אז צריך לבחור שם, אז בואו נבחר שם לחברה. לפי דעתי גיימיקס זה אחלה שם לחברה, והשם שלי הוא בן. אז כן, אוקיי, בואו נעשה קונטיניו. אוקיי, אז אוקיי, אז אנחנו נצטרך ליצור את המשחק הראשון. אוקיי, אפשר גם לחקור כל מיני דברים וליצור עוד גרפיקות וכאלה. אז המשחק הראשון, יש לנו, אז נקרא לו נינג'ה טריק, לא, אוקיי, אז כאן, אוקיי, אז כמו שראיתם, אז אוקיי, אז למשחק אחר נקרא נינג'ה טריק, בקטגוריית הנינג'ה. הוא יהיה אדוונצ'ר, זה אדוונצ'רי כזה, זה הרפתקאי, וזה שני הקונסולות. אז ה-PC רואים שהוא פחות טוב, יש לו פחות אחוזים של משתמשים. אנחנו ניקח את ה-G64. Next, הוא יהיה גרפיק. אוקיי, וזה עושה כל מיני, זה אוסף כל מיני נקודות. אוקיי, אז אנחנו כאן נצטרך, אז מנוע משחק פחות גיימפליי. אוקיי, אולי קצת כאן פחות את הסטורי וקווסט. גיימפליי אני רוצה ממש טוב, מנוע בסדר כזה. אוקיי, אז אוקיי, הוא מצא באגס, אוקיי, זה טוב. אז level design, דיאלוגס פחות, יותר כאלה. כמו שאתם רואים כאן, אנחנו רואים את הקש המזומן שיש לנו. אוקיי, אז גרפיקה, אוקיי, זה מוצא לנו באגים גם. עכשיו הוא מתקן את הבאגים. אז עכשיו סט פיניש, אוקיי, אז אנחנו קיבלנו 10 בדיזיין ו6 בטכנולוגיה, וזה בעצם הרמות שלנו. אוקיי, אז אוקיי, עכשיו אנחנו נקבל ריוויו על הגיים שיצרנו. אוקיי, אוי ואבוי לי, לא, זה לא טוב. אוי ואבוי לי, סטארט גיימס, אוי ואבוי, לא ממש טוב. אוי ואבוי, בטבו של משחק. אוקיי, אז בואו נראה איזה הכנסות זה ייצר לנו.
אוקיי, אז ב-1000 עותקים, 1500 עותקים בשבוע הראשון. אוקיי, 3 עותקים, 3,500, אוקיי, כבר 4,000. זה באמת משחק לא הכי טוב שבעולם. אוקיי, אז בואו נלך ישר למשחק הבא. נקרא לו, קודם כל יש כאן מיסטרי, אז אולי The Witch Adventure כזה. אוקיי, אין לנו הרבה כסף ואני די לוקח סיכון. גיימפליי, לנו המשחק פחות. הוא לא עושה לנו הרבה הכנסות. level design, דיאלוגס, אוקיי, אז 44 1000, אז זה הכניס לנו סך הכל שזה די נחמד. גרפיקה, סאונד, וורד דיזיין. אוקיי, אז עכשיו נתקן כמה באגים קטנים ורואה שזה אז בוא נעשה פיניש. אנחנו במינוס בגן, אז כדאי מאוד שהמשחק הזה הצליח, כי אנחנו במינוס בבנק, לפי מה שאני יודע שמגיעים תחת 50,000 במינוס בבנק, זה לא ממש כזה טוב. רק רגע, אוקיי, אז כן, אני יודע, זה אוי ואבוי. אז בואו נעשה, אוקיי, אוקיי, זה כבר יותר טוב. 6, אוקיי, ציונים די טובים. במשחק החדש 7, אוקיי. אז יש לנו 4 ציונים, אוקיי. אני מניח שהוא יביא לנו כסף מכובד. אז בואו נראה, אוקיי, 4. אוקיי, אז יש לנו כבר 25 אוהדים. אוקיי, זה עושה הכנסות לא רעות בכלל. יש לנו כבר 53 של סייל ריקורדס, אוקיי. אוקיי, יש לנו הרבה מאוד מחירות, ואני חושב אוקיי, אז בואו נעשה ריסרצ' אז אני די רוצה לעשות ריסרצ' לנו טופיק שיהיה לנו עוד איזה נושא קטן לעבוד עליו, ואולי נגיע אפילו ל-100,000, כי אנחנו עברנו את ה-100,000 שזה די הרבה. אז כן, אוקיי, אז אנחנו רואים שדי הרבה. אוקיי, הוא עשה הרבה מאוד. אוקיי, אז נעשה כאילו, בוא נעשה Game History ונראה The Witch. אז אולי נעשה פיתוח למשחק The Witch 2. נעשה The Witch 2 והוא יהיה בסיטי Adventure.
ל-64. אוקיי, אז יאללה, בואו נתחיל באמת גיימפליי, מנוע משחק קצת יותר. אני רוצה להשקיע במשחק הזה כי יש לנו הרבה מאוד כסף. אוקיי, אז TS עומד לצאת בשנה הבאה, שזה די טוב בשבילנו. יש לנו הרבה מאוד אוהדים יחס להתחלה. רוצה שהגרפיקה תהיה די טובה. אוקיי, זה עדיין לא מצא לנו באגים, שזה מצוין, כבאג ראשון. עכשיו זה רק... אוקיי, אז יש לנו הייפ די גדול לפני המשחק, שזה... אוקיי, רואים שאנחנו ממש קרבים ללבל 2, כן, אחרי המשחק המטורף שעשינו. אוקיי, אז עוד 6 שעות אם נוספו לנו. אוי ואבוי, אוי ואבוי. אוי ואבוי לי. אוי ואבוי. אני מרגיש כל כך רע עם עצמי. אז... כן, לא כל כך אוהבו את ה... אז לא כל כך אוהבו את ה... The Witch Time. ואנחנו... אוקיי, אז מה זה? קונטרקט, אנחנו יכולים לעשות חוזה. אוקיי, זה יכול להיות די סבבה. האוהדים מתחילים לרדת וזה לי לא כזה טוב. אוקיי, אז עוד 13,000 נוספו לנו. אז... פרסט ריסרצ' קיבלת ריסרצ' של רייסינג, כן? אוקיי, אז נינטנדו מוציאה את המשחק החדש שלה, ואנחנו רצים מיד. אז פורמולה 1 נעשה את זה. אז אני חושב שאנחנו עדיין נעשה את זה G64, כי כפי מה שהבנתי עולה הרבה מאוד כסף. גיימפליי זה להשקיע מאוד במנוע המשחק, זה כאן יהיה בטוח כמה וכמה באגים. אוקיי, אז הכניס הרבה כסף למשחק שלא כל כך אהבו אותו. דיאלוגס בכלל לא. אוקיי, אני לא רוצה ממש הרבה דיאלוגים, כן, מה כאילו, לא עושה דיאלוגים, גרפיקה, וורד דיזיין. אוקיי, אז עכשיו הוא יתקן את הבאגים הקטנים. אוקיי, אז על לבל. אוקיי. אז כן, בואו נראה פשוט את הריוויו של המשחק הזה.